רחבה וירוקים, מתקני הספורט המקצועיים וכיתות הלימוד המעוברות לשמש כדבר שבשגרה תפאורה מושלמת לאירועים מוצלחים, ימי ספורט בכיף, כנסים, ימי עיון, טקסים, סדנאות, מסיבות סיום לבתי ספר ועוד. במכון ווינגייט קיימים כ-430 דונם של מרחבים ירוקים, חנייה בשפע, שלל מתקני ספורט ברמה גבוהה, שירותי הסעדה במקום, מקום מגודר ומובטח עם שירותי חובש לאורך היום, לאווירת ספורט ייחודית, אפשרויות למתחמי בריאות עם מומחי הספורט במכון ווינגייט, ניסיון רב שנים בקיום אירועי ספורט וכיף, ימי עיון וכנסים. שילוב מושלם בין ערכי מותג מכון ווינגייט ובין הערכים שתרצה להטמיע בעסק שלך. חתירה למצוינות, אימון, התמדה, הצלחה, הישגיות ותחרותיות, השקעה בתכנון מטרות לטווח הרחוק, עידוד הפעילות הגופנית בקרב העובדים, הטמעת אורח חיים בריא ועוד. במכון ווינגייט אפשר לקבל פתרון כולל וליווי מקצועי להפקות ימי ספורט וכיף, כנסים וימי עיון ברמה הכי גבוהה, כאשר כל השירותים תחת קורת גג אחת, עם אפשרויות למגוון פעילויות בו זמנית. אנחנו מזמינים אתכם ליצור עמנו קשר ולהתחיל לתכנן את האירוע הבא שלכם אצלנו. מכון ווינגייט.